אני לא יודעת, איך באמת להיות מאושרת? מה אני יכולה לעשות כדי להיות מאושרת? מה עושה אותי מאושרת? אני לא יודעת. זה מזכיר לי שמישהי, כשהתייעצה איתי פעם, הגיעה עם איזה הרבה דברים שהיא מאמינה שהיא צריכה להיות. היא חייבת להיות מוצלחת, היא חייבת להיות מאוד ייצוגית, צריכה להיות אימא מאוד טובה, היא צריכה להיות. וכדי להיות מאושרת, צריך ללמוד להיות. לא, את לא צריכה להיות משהו, את פשוט, זה רק להיות. וואו. זאת אומרת, להיות מאושרת זה פשוט להיות רגע עם מה שכרגע סביבי, עם מה שכרגע נצרך ממני, עם מה שכרגע המציאות קורית לי, כי הרעיון של להיות מאושרת בשכל, הוא תמיד יש בו תנאים. זה אם אני אהיה ככה, או אם השני יהיה ככה, או אם הילדים שלי יהיו ככה, יש לי הרבה אידיאלים. ואני חי על פי האידיאלים האלה שמצרים לי ציור שככה אני אהיה מאושרת. אבל בעצם, מי אני בלי כל האידיאלים האלה? זה מקום מאוד מזוקק. שאני בלי כל המחשבה מה יעשה אותי מאושרת, שם אני יכולה לחוות את עצמי כאן ועכשיו, ברגע הזה, ואז אני יכולה פשוט להרגיש את החיבור הזה. החיבור הזה לעצמי נותן לי אושר, אבל זה כאן ועכשיו, זה הרגע. זה הרגע הזה. זאת אומרת, הרגע, אם אני יכולה רגע להיות ברגע הזה כמו שהוא ניתן לי, אני מאושרת. זאת אומרת, לפי מה שאת אומרת, אני מאושרת כל רגע ורגע. בדיוק. מאושרת כל רגע ורגע תרתי משמע. אני מאושרת, יש לי אישור. אני כבר מאושרת. כל רגע ורגע. אז אני מאושרת. יש, קיבלתי אישור כל רגע ורגע לחיים שלי. זה האישור. ויש בזה עוד משהו, כי הרי הקדוש ברוך הוא בורא לי את המציאות שלי הרגע. הוא לא נמצא באידיאלים שלי או בחלומות שלי. הוא לא נמצא אתמול, הוא גם לא יהיה במחר, שזה עדיין רק דמיון. הוא רק כאן ועכשיו, אז היכולת של להיות מאושרת, כשאני באמת מבינה, כי אתה עמדי, וזה רק כאן ועכשיו. זה רק, ואז זה מוציא אותי מהשכל, מהדאגה, מהמחשבות על מחר, על מה יהיה, על איך צריך להיות. זה משחרר אותי מכל כך הרבה אומס. זאת אומרת שכל אחת מאיתנו בעצם היא מאושרת. מאושרת? זה נקודת המוצא. תרתי משמע. וואו. בדיוק הפוך ממה שאנחנו חושבות, שאני רוצה להיות מאושרת. אני רוצה להיות, או אני צריכה להיות. אני לא שם. אני לא צריכה להיות, פשוט להיות. אני לא צריכה להיות שום דבר כדי להיות. ועדיין אני רוצה להיות מאושרת. הצלחה. עבודת חיים זה להיות ברגע הזה. מאושרת? כרגע כן. האמת שכן, מדברים על זה, אבל זה נעלם אחרי שנייה וחצי. כן, כי אנחנו רגילות לחיות דרך השכל, או דרך, כאילו השכל מנחה אותנו, והשכל מוציא אותי מהלחיות, מלהיות בקם, ועכשיו, מה זה להיות בקם? אבל במה שנדרש ממני כרגע, אז הוא אומר שאני כל רגע אולי משהו אחר, נכון? נכון, כאילו, מה אני צריכה, מה עוד חסר? זה מחזיר אותי למציאות, להחזיר אותי למציאות, או למוחשי, זה מחזיר אותי למה שניתן לי כרגע, זה כמו, לכן כתוב שזהו השמח, אדם המאושר שמח בחלקו. אשרי האיש, שככה לא. כן, אבל השמח בחלקו, זה, עכשיו יש לי חלק, אבל כרגע, נגיד אני בחרדה ממה שיהיה בצפון, אני בחרדה מהמלחמה. אני, כשאני בחרדה, אני... עכשיו בעצם, כאן ועכשיו כרגע יש מלחמה, כאן ורגע נופל עליי טיל, כאן ועכשיו יש משהו שמאיים על החיים שלי, לא, אז... מה זה החרדה ממה שהולך להיות? אז למה אני באמת לא יכולה להיות מאושרת כאן ועכשיו? מה מונע ממני? זאת אומרת, הצורך בשליטה גורם שאני אחשוב מה יהיה עוד רגע, או מה יהיה אם לא יהיה, מה יהיה אם אני אאבד את הביטחון. אז כלומר זה אנחנו רוצים, כדי להבטיח את עצמי, אנחנו מנסים לחשוב על עוד רגע, על מחר, על מחרתיים. זאת אומרת, זה שאני לא מאושרת עכשיו זה דמיון. כי בעצם... זה כי אני רוצה להיות מאושרת כל הזמן. אני לא מסתפקת... בלהיות במה שנדרש ממני. עכשיו, אני רוצה לדעת, להיות בטוחה, שגם עוד רגע זה יהיה, וגם עוד שני רגעים, וגם מחר וגם מחרתיים, וזה עושה אותי לא מאושרת, כי אני רוצה, אני כל הזמן דואגת על מחר ועל האתמול. אז אפשר להיות מאושרת תמיד? כן. חתיכת פצצה הפלת פה. כן.
בלי ציפרלקס. בלי ציפרלקס. נופש בתאילנד, לא? אם זה לא תלוי בכלום. כן. אני לא צריכה בשביל זה. אני כאילו צריכה בשביל זה להגיע כן לאיזשהו מקום, שאני לומדת איך להתנקות מכל המחשבות שלי על, מהמחשבות השליליות, מהפחדים או מהחרדה או מהדאגה, כאילו להיות באיזה מקום שאני מרגישה בפשטות את המציאות שלי, כמו להגיע לאיזה מקום שאני מתרוקנת. מהמחשבות על המציאות. המחשבות על המציאות זה לא חיבור עם המציאות. כשאני חושבת על מישהו, כשאני חושבת על מה יהיה, כשאני חושבת על המציאות, אני כאילו מבחוץ. ואז אני מחפשת להיות מאושרת שוב באידאל, בתמונה. להיות מאושר, מה זה להיות? להיות זה להתחבר למה שקורה עכשיו. להתחבר, אני לא צריכה בשביל זה שום תנאי. פשוט נמצאת. אני נגיד המציאות שלי היא לא טובה. היא לא טובה. קשה, כואבת. המחשבות שלי זה שהמציאות שלי היא לא טובה. אנחנו מתבלבלות. אני מאמינה שהמציאות שהיא לא טובה, היא קשה והיא כואבת. אבל אם כרגע אני אחבר אותך סתם לאיזה רגע של הרפאיה, שבו את תרגישי איך את נושמת, שאת תרגישי את הרוח שיש מסביבך, את השמש שזורחת עלייך, איזה שאת בריאה, שאת יכולה לחשוב, שאת יכולה לפעול, אני אחבר אותך רגע למה שקורה כרגע איתך, אז למה המציאות, מי אני, ואז תוכלי לחוות את עצמך בלי המחשבות האלה שהמציאות שלי קשה. כשאני הולכת עם טרדה מסוימת, אני כל הזמן חושבת עליה, מה יהיה עם בעלי, או מה יהיה עם הילדים, או מה יהיה עם המתבגרת, מה יהיה עם החובות או עם הפרנסה, אז אני כל הזמן חושבת על משהו שהוא לא קשור למציאות שלי עכשיו. אם אני אשחרר את זה, ואני אתחבר למה שקורה עכשיו, הכל בסדר. הרי ממילא המחשבה מה יהיה, לא פותרת לי את מה יהיה. באמת אני לא יודעת מה יהיה. גם אם אותו דבר לא טוב קורה לי כרגע, נגיד שאובייקטיבית, המציאות כרגע היא לא טובה. משהו לא טוב קרה. הלא טוב קשור באיך שאני מגיבה למציאות, בזה שכואב לי משהו, שמשהו לא על פי הציור שיש לי, לכן הוא לא טוב. אין דבר כזה שמשהו לא טוב קורה. באמת, באמת, אם אני יותר ויותר מתבוננת שהמציאות שלי זה משהו שניתן לי, ויש לה מפיק, זו מציאות שהופקה בעבורי. זאת אומרת, הופקה בעבורי זה אומר שהיא תולדה של טוב מוחלט, של אהבה אינסופית. אז אין דבר כזה שהמציאות לא טובה. יש דבר כזה שאני חווה את זה לא טוב. למה? כי זה או מפריע לי, או כואב לי, או שזה בניגוד לציור שלי, או בניגוד לתנאים שלי של מתאנים, או של תכנית שלי. אז אין דבר כזה שהמציאות לא טובה. המציאות ניתנת לי, ואין לה, היא לא טובה או לא טובה. היא הכי טוב ש... היא פשוט היא. היא ניתנה לי בעבורי, ודרכה אני אמורה לעבוד. אם אני חווה אותה לא טוב, אז שמפגיש אותי עם איך שאני תופסת את המציאות. לא אם זה שהמציאות לא טובה. אם זה שמשהו בכלי שלי מתרגם את המציאות כרע, כלא טובה לי, כפוגעת בי, כמאכזבת אותי. אז אם זה ככה, אין אתם רוצים יותר. לא, אין אתם רוצים. להגיד למה אני עוד לא מאושרת. נכון. אני מאושרת. נכון. כן, הטוב נמצא, כאילו רק צריך לקבל את זה. נכון, שאנחנו לא יודעים מה יהיה עוד רגע. נכון? אז לשחרר, אז ממילא אנחנו לא נדע. כן. אבל זה לא רק לשחרר את זה, זה כאילו אנחנו לא נדע, אבל כן, אנחנו מצווים לחשוב טוב. זאת אומרת, להיות בטוחה בטוב, למה? כי באמת הטוב המוחלט רוצה להתגלות. הקדוש ברוך הוא טוב מוחלט, הוא מבקש להתגלות דרכנו. אז דרך זה שאני מאמד את עצמי לחשוב רק טוב על המציאות, אני עוזרת לטוב להתגלות. וואו. אז בעצם הטוב הזה תלוי בי. הטוב, ההתגלות של הטוב, ההתגלות של הטוב בחיים שלנו, תלויה באיך שאני תופסת את המציאות. הטוב הוא כמו קלו. הוא לחוד, הוא שבוי בתוך התפיסה שלי את המציאות. התפיסה שלי את המציאות לא מאפשרת לטוב להתגלות. בעצם, כשאני חווה את המציאות רע, אני כמו לא, כאילו הטוב הצפון בה, למה אני יודעת שטוב הצפון בה? בגלל ש... כי מי מהווה את המציאות הזאת? טוב אינסופי. קדוש ברוך הוא טוב אינסופי. אז אם הטוב האינסופי מהווה את המציאות, זה מחיות הכל רגע, לא, אני לא מצליחה לפגוש אותו, זה אומר שאני משאירה אותו שבוי. זה כמו ניצוץ אלוקי שמבקש שאני אפדה אותו מהשבי. זאת אומרת, לגלות את הטוב בתוך המציאות, זה ממש לפדות את אותו ניצוץ אלוקי שמחיה את המציאות הזאת. ואז אני נהיית גם כלי לטוב הזה.
חשבת עסקת שבועים, אם זה ככה מהר. פדיון שבועים. פדיון שבועים.